אחוז מבני נוער שעומדים ליפול, אנחנו מדברות על אלפים. אם תקחי בחשבון את העיר סדרות, את כל העוטף, בני נוער שהאחים שלהם היו בנובה, אנחנו לא קרובים להבין את סדרי הגודל. בואו ניפגש בשבעה באוקטובר 2024. המדינה היא דמות ההורה. המדינה, הדבר הגדול, העמום הזה. קודם כל הפקיר אותי. הנחה הבסיסית היא שאני יופקר בשנית, בשלישית. ממשלה יקרה, חובת ההוכחה וההחלמה היא עליכם. תחשבי מה הנוער הזה התמודד, לוויה אחרי לוויה, אובדן אחרי אובדן. אני חוויתי מצב שבו החיים שלי היו ממש דיעה ממוות, חברים שלי נרצחו. טיפלתי בבני נוער שבתוך הממד כבר שלחו הודעות בוואטסאפ פרידה מחברים. ברגע שראיתי בגיל כל כך צעיר את המוות בעיניים, קרקע נשמטת מתחת לרגליים. ואת מדברת איתי על תעודת בגרות, על מה יהיה בעוד שנתיים, אני יודע אם אני אהיה בחיים בעוד שנתיים. אנחנו גם ככה אזרח סוג נגב, יש לנו פחות תקנים, אנחנו מחכים יותר זמן בתור לפסיכיאטר של ילדים ונוער. אני לא רואה שאתם מקימים מערכות חדשות בנגב. הדור הזה הוא הדור שיבנה את המדינה, כולנו נפסיד אם הם יידרדרו. וזה הדור שאנחנו מזניחים היום, וזה על ראשנו.